אני אוהב את האווירה שיש לפני שאנחנו מקליטים. כולם עצבנים, כולם עצבנים. כזה שח, לפני הקלטה, שח, אתה בן זונה. יש לנו שתי... בזמן הקלטה, אני אוהב אותך. די, די, די. תיסע על כוחות עצמך. אל תדחוף, אל תתחיל. ביי. אתה בן זונה. זה היה שווה את זה כל כך. אני אתן לך שווה בתחת עכשיו לזה. ואתה אחרון. אני מתאהב אותך. שני, בואי נה. אני מנסה גם לשים על נלו להפריע בדיסקורד. וגם לינוק כי התחילו להספים אותי, זה שיש להם את השעות הכי טובות בעולם. אני נורא אוהב אותך, ממש אוהב אותך. סטיין! בכל ליבי. כשאני רואה אותך אני אפוצץ אותך אפילו אם זה סטנדרט. אני אהיה אני. אני לא מטומטם כי אתה אני לא, מה? אני חושב שהאקדמיה ללשון יהיה לה הרבה מה להגיד על הסרטון הזה. פאק איט, תניח רגע על הסטרים הזה. ביי. אני רציתי לזוז, עשית כזה שתעקוף אותי ואתה נותן לי פוש שמאלה. זה לא היה בכוונה, זה היה כי את איתה. לא, זה שי, זה היה בכוונה. לא, לא, אני אצמצם ויהרוג אותי, גל, מה אתה עושה? אני אצמצם ויהרוג אותך, איזה... בוא שנייה. לא, גל, מה עשית? תיסע, לא, גל, תיסע. ביי, גל. זה גם אוויר חם או שזה רק... אומייגאד, גל, ביי, גל. אומייגאד, ביי. זה על ה-360 שאתה עושה כל הזמן. יא בן! לא, חזרתי, תסתה, תסתה אחר. תסתה ברגוע. לא! פאק, כל המתח הזה נגמר בזה שנתקעתי שם. אני כבר ראיתי אותך נותן לי פוש מהצד. או, שחר! בוא, שי, אני רוצה להכיר לך את מר דחיפה. אומייגאד. מר דחיפה אתה כאילו ממציא אנשים. מר דחיפה, וואו. אני בא לטפל. כן, לך לצד. אני אלך אחריך לצד. וואט, מה קרה? אני לא... היה לי... הוא נעלה. בבקשה. אומייגאד. אתה פשוט דחפת אותי על משהו, אני אפילו לא רואה כלום. אבל יבן זונה, מה אתה עושה? מה אתה עושים? אני לא רואה כלום. אתם אוטיסטים? איך אתם לא רואים? אני לא רואה כלום, זה אש, יש שם אש. לא ראיתי כלום, וגל פשוט... אה, אוקיי, גל חיכה, זה נחמד מצטער. לא, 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 הקונטרולר שלי הפסיק להקליט את זה. אני לא חיית על הגז, זה שום דבר לא מגיב, מה זה הזיין הזה? ביי, שח. ביי, שח. ביי, שלושתכם. אני בכוונה רציתי להתחיל. מה קרה? הוא עף מהרע. לא, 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 תתפחי! אה, תודה, שח. טוב, תפסיק, אה, אפשר גם לעבור מפה, זה אחלה. אתה דפוק, אה? היי. רוגע. הוא יקנה לך את שווי. ביי. יא פנש. הוא הולך להתקלח, אמר לי ככה במקום שלישי. נו באמת, לא אהבת. לך תזדיין שי, אפילו שאימא שלי מפריעה לי, אתה אדם. ניסיתי לנצל הזדמנות. אוף, אוף מפה, אוף מפה. לך מפה. נו, מה? אני מבקש לעשות ללאון אוף גוזר. מה? רק על זה מגיע לך לנצח. ואני אף, אומייגאד! פיניש, ליי. 811, בואי נעיף את כולם, מה דעתי? לטס גו! אתה עם ה-X80 פרוטו עדיין. אתה לגמרי מטומטם שלך. אני יודע, אני לא... אתה אמרת לי בוא נעיף את כולם. היי, תודה. אמרתי שאני... תודה, לא. מה עשיתי? דחפת! אוקיי. ביי. כולם מול... ביי. אני לוקח את זה. גם אני רוצה ניצחון. לא, אכפת לי מה אתה רוצה. מה זה גזל מגמרי? הרצת שלך לא משנה לנו לרצת. שי כזה לי שוטר סאבים. אני בשקר. אומייגאד, אתה רשת עם בצל. מה אתה עושה? אומייגאד. אני לא יודע מה הולך, אני פשוט נוסע. אתה הסתכלת אחורה שי, אני עוד נוסע! בחלק מהקטעים. אני עוד נחשון. בואנה! אוגד, לא שחר. לא שחר, למה אני נתקעתי איתו באותו נתיב? למה? שחר, בוא נעשה את הימלאים! אוי, אתה בן זונה. אוי, אתה פשוט מטומטם! זה לא מאמין! זה לא מאמין! זה לא מאמין! אתה מת! אני אמרו לה רוצה להתאבד עכשיו. נחת עליי, אני עשיתי לו בלם פשוט אף. תודה שי. עוד חכו. לך תזדיין. עם אמא שלך מצידי תזדיין. כואב לי הגרון. שיקב. גל משחק כדורגל.
זה הקשר היחיד של גל, זה הקשר היחיד בין גל לבין כדורגל שהיה לו כל החיים. לספורט, למה הוא יכול גם לעבור מלמטה? נכון. מאחור, שי, חכים, אני לא מתחלק. בואנה. אני חושב שגל התרסק. מה? הוא עשה לי טלפורט, אני חושב. גם לי. כן, היה לי להם. אומייגאד, והנה הרגע הזה, אני מוביל, ואז בשניות האחרונות, בפיניש, עוקפים אותי. אומייגאד! אם נהנתם לא לשכוח ללחוץ על כפתור עליי כדי שאני אדע להכין לכם עוד סרטונים מהסוג הזה, ואם אתם רוצים עוד תוכן לא לשכוח להירשם לערוץ. אני הייתי שי לירון, וזהו, עד הפעם הבאה. It's okay to sit where shit hurts. Don't forget your dreams, cause they'll get you through this. So-called life, they call living, but I call it strange. And I bet I'll do it, cause I'm on my way. And strong enough that yeah. I can shake the...